Very nice. Where we were? I'm in the city of God, Jerusalem. A very nice place. אני אבוא איתך, אני אבוא איתך. אני עושה לייב בפייסבוק. טוב, אחי, אני פה, אני פה. אחי, אבל תבוא לפה, אחי. Night divides a day. Try to run. Try to hide. Breaking through to the other side. Breaking through. Oh yeah. Hey, יש לך סיגר אחי? רגע, עוד שיר אחד, עוד שיר אחד. אני אתן לך כסף, הנה, הנה. קחי, קחי, תשאירי עוד שיר אחד, הנה, עוד שיר אחד.